הופך משחק בין שתי קבוצות ממרכז הטבלה באמצע העונה למשחק הכי חשוב שלהן. אולי כי להפועל תל אביב יש בעיות על הדשא, במשרדים ועל הכבישים. מרבית המשחקים רעה מהספסל. אבו אלישה. והנה 1-0 של הפועל תל אביב, אחרי שההגנה של מכבי נתניה נותנת לישראל זגורי לקבל את הכדור הזה, לא מפריע לו לבעוט, והוא עושה את זה במדויק לפינת השער. 1-0 להפועל תל אביב. גם ירין חסן וגם אבו עביד חייבים להיות ערניים לכדור כזה. לא יכול להיות שכדור כזה פשוט, כזה חלש, עובר את כל ההגנה מצד אחד לשני. ורמוט אל אבוטבול, כדור הזה פנימה, גוזלן מגיע אליו, אז אולי 2-0 להפועל תל אביב. אוהו, איזו פתיחה, איזו פתיחה. גם אז אולי חוגג שער ראשון במדים האדומים של הפועל תל אביב העונה. אני לא יודע מתי מתחילה השביתה של מכבי נתניה, אבל בהגנה היא כבר התחילה. 6 שחקנים של מכבי נתניה בתוך הרחבה, ואף אחד מהם לא יכול לשלוח את הכדור ליעד הנכון. הרבה מזל לדני עמוס, תסתכל, כדור נהדר של רן לוי, מזה נדמה לי ירין חסן נוגח את הכדור. כדור של ג'ורג'יו, של רן לוי, יצא לחוץ. רן לוי, ג'ורג'יו יכול לקבל את זה מרן לוי, אבל רן לוי הולך על בן שושן, בן שושן בתוך הרחבה, בועט! ורמוט, רומריו, דיה סבא, יש לו בעיטות חזקות, למשקוף! איזו כדור אדיר שדיה סבא! הנה ההזדמנות של נתניה לחזור למשחק, אבל גם הכדור הזה עולה גבוה. ורמוט, אופציה משמאל, גוזלן אופציה, והכדור הזה הולך פנימה, סשה בועט, ואריאל ארוש עודף את זה לקרן. אבו אלישה אל זגורי, המאיר שבועט לקורה, וכך נמנע 3-0. עכשיו המחאה הזאת נגד מאמן מכבי נתניה יוסי מזרחי מקבלת תמיכה רחבה יותר. גרינפלד מסיים את המשחק, ולראשונה העונה הפועל תל אביב מנצחת בתוצאה הזאת ב-2-0. סשה וורמוט והקהל כאן מתחת לעמדת השידור מפנה קריאות זועמות לעבר הספסל של מכבי נתניה, לעבר המאמן יוסי מזרחי.